בכיר המשטרה לשעבר בועז גוטמן שנחשד בהחזקת מסמכים סודיים מדבר עם כתבנו. אני לא הייתי יד מסייעת לשום דבר, לשום עבריינים, לשום דבר. עורך הדין בועז גוטמן, בעבר בכיר ביחידה לחקירות הונאה של המשטרה ועכשיו חשוד בהחזקת מסמכים סודיים. היום הוא מדבר לראשונה. בשיחה עם כתבנו גלעד שלמור, הוא טוען שגורמי אכיפת החוק מתנכלים לו בכוונה. הנה. אני עומד באולם, כבלים על הרגליים, מאחורי זכוכית, כמו מחבל. סגן ניצב בדימוס בועז גוטמן זועם על המשטרה. האיש שהיה מפקד מפלג ביחידה הארצית לחקירות הונאה ואחר כך סנגור מוערך העוסק בעבירות מחשב מצא את עצמו בצד השני של המתרס, עצור כאחרון העבריינים. הם עומדים עם ארגז, מבקשים 5 ימי מעצר, חומר סודי, קלאסר, זה שבלונו של המשטרה. גוטמן, שהקים בעברו את האגף העוסק בעבירות מחשב ביחה, נעצר לפני 3 חודשים עם האקר הלמו. במשטרה חשדו שהלמו פרץ למערכת הממוחשבת של בתי המשפט וגנב משם אלפי מסמכים סודיים שאת חלקם העביר לגוטמן, סנגורו. בין המסמכים היו גם בקשות חסויות של המשטרה, חומר שיכול להיות בעל ערך רב לגורמים עברייניים. במשטרה טענו שהעברת חומרים חסויים לעבריינים. אתה מצחיק אותי. איזה עבריינים? איזה בתים? כבר 3 חודשים מאז שגוטמן שוחרר ממעצר, התיק הוא עבר לבחינת הפרקליטות, אבל בינתיים מחשביו הוחזרו לו, כך גם הרישיון לעסוק בעריכת דין. רישיון עורך דין? רישיון נשיאת נשק? הכל יש לי. רק דבר אחד לא חזר, שלוות הנפש. גוטמן מרגיש שהמשטרה התנכלה לו בכוונה. התחילה חקירה, כשהם מנהלים את החקירה בצורה ברוטלית, הוא אמר, אני כבר אראה לך מה זה. אתה והלמו צוחקים עלינו, באים אליהם, קראתם לנו מפגרים. עורך דינו של גוטמן, פיני פישלר, אמר היום שהוא מאמין כי כל חטאו של מרשו היה ששימש סנגורו של הלמו. ומאחר והצליח לזכות אותו בתיקים רבים, מנסים עכשיו במשטרה לסגור איתו חשבון אישי. כעס רב על זה שאני מגן על בן אדם, וכל פעם הוא יוצא זכאי והתיקים נסגרים. הלמו, הרגע שאני מדבר איתך, הוא יכול להיות כמו דנינו במשטרה. אין לו הרשעה פלילית בכלל. מאז ששוחרר עשו גוטמן בעיקר בהגנה על שמו. הוא עושה את זה בפורומים באינטרנט ובעמוד הפליקר שלו, שם הוא מעלה באדיקות, הערות ומסמכים רבים. עדיין לא ברור אם יוגש בתיק הזה כתב אישום נגד הסגן ניצב, או האם המשטרה טיפסה על עץ גבוה. עכשיו, איך המשטרה הצליחה לתפוס כנופיית שודדים ב...